12 שנים קטר התכוננה לאירוע הזה וכעת החגיגה בעיצומה. במגדל בבל, גם כאן, שומעים ברחוב המוני שפות, אבל בסוף כולם מדברים בשפה אחת. כדורגל. Ron Brown. Yes. Sing a song for Ronaldo? I see a song, okay. You are number one, yeah! I love you, Ronaldo! Messi is better than Ronaldo, no? Ronaldo! ולמרות הכל יש תחושה חמוצה. אירופאים כמעט לא נוכחים, בטח ביחס למונדיאלים קודמים, מי שמפצים אלו המונים מכל רחבי העולם הערבי. والله العظيم بحس يعني نفسي اني في كازا ولا في المغرب والله العظيم. عادي يعطيك الف عافيه اصله فاسي وابوه من فاس صح ايوه وعروقه هو اسرائيليه بس اخونا الشاويه التورانيه اليوم مسبري اوادي فيفا وكاتر مفرسمات نتونين بمكره توف تموهيم بخلك من المجرشين المسبرين שלהم جدولين مكيبولت الاستاديونين وزي قد לפני שיזכרنا اتكرخوت بيציים אני עכשיו הגעתי, והאווירה מאוד מדהימה, ואני מקווה שאני שבוע ימים כאן נעשה את החוויה כמו שצריך. והייתה גם תקרית כחול לבן. אוהד ישראלי, רועי בן שלוש, הצטלם בתוך אחד המשחקים, אלא כשיצא הוא ביקש להצטלם מול האצטדיון, קפצו עליו כמה שוטרים מקומיים. הזמינו אותנו לבוא לקטר, לראות מונדיאל. הצטלמתי עם דגל ישראל, קפצו עליי ארבעה שוטרים. אמרו לי, אסור להכניס דגל ישראל, זה בניגוד לחוקים. אמרו לי שאנחנו לא רצויים פה, והדגל לא רצוי פה, ופשוט זרקו את הזבל. בוער מעצבים, אנחנו לא רצויים פה. אבל עבורנו הישראלים, המונדיאל הזה הוא הזדמנות נדירה, חד פעמית, להגיע למדינה שמחוץ לתחום. נווה מדבר במפרץ הפרסי, שמשדרת כוח, כסף והמון עוצמה. מצד ימין רחוב אירופאי יפהפה, מצד שמאל ארקייד לא פחות יפה, ככה זה בקטר, הכל גרנדיוזי, הכל מפואר, הכל מנקר עיניים, ככה זה כשמדינה רוצה להראות שיש לה כוח ובעיקר כסף. אתם יודעים, כל הדרכים מובילות לרומא, אז במקרה של קטר כל הדרכים מובילות לוונציה. שימו לב לאוהדים האלו מתוניסיה על גונדולה בלב קניון. כיף תוניסיה? אבליה? זו אחת הכלכלות החזקות בעולם, תודות לנפט ובעיקר לגז, ובהתאם, גם ההשפעה המדינית גדולה במיוחד. קצת יותר מ-300 אלף קטרים חיים כאן לצד כמעט 2 מיליון נותני שירותים ממדינות העולם השלישי. במדינה אומנם מנסים להפחית את התלות בכספי הגז לאפס, קוראים לזה תוכנית קטר 2030, אבל עד אז אפשר לנקר את עיני העולם. ולאן יוצאים בעלי הבית לבנות? למשל כאן, בארמון הזה, סליחה, בקניון הזה. כן, זו לא טעות. חזה מול, בלב דוחה, המקום המושלם להגיע אליו עם חשקה נפשכם לרכוש רכב. מחירם של אלו, למשל, שכאן, מתחיל במיליון שקלים. ויש את רוסי, עיר שנבנתה ליד האצטדיון. שמעתם נכון. קודם כל בונים אצטדיון מפואר, אחר כך עיר כמעט דמיונית לצידו. כאן, למשל, יחגיגו הצופים שיגיעו לגמר גביע העולם בעוד פחות מחודש. ולא נשכח את הכדורגל, כי הרי אנחנו כאן בשבילו. במשחק באצטדיון בית, למשל, חשנו קור, הבטנו למטה וראינו את פתחי מזוג האוויר. כן, אצטדיון כדורגל ממוזג, ואפילו היה שם קר. ואם שכרת את אחד מחדרי המלון שבתוך האצטדיון, אתה יכול לנסוע על גשר פרטי ולהגיע ברכב עד לתא הצפייה שלך ישירות. דיסני, של כדורגל.